זינחו את דרך הטרור, ובואו נעצור יחד את שפיכות הדמים. בואו נתקדם יחד לעבר השלום. אנו רוצים להתקדם במהירות ביישום מפת הדרכים לקראת שקט ושלום אמיתי. אנו מקווים שהרשות הפלסטינית תבצע את חלקה. אבל אם גם בעוד מספר חודשים ימשיכו הפלסטינים לא לבצע את חלקם במפת הדרכים, אז תיזום ישראל מהלך ביטחוני חד צדדי של התנתקות מהפלסטינים. מטרתה של תוכנית ההתנתקות היא להפחית ככל הניתן את הטרור ולהעניק לאזרחי ישראל את מירב הביטחון. תהליך ההתנתקות יוביל לשיפור רמת החיים ויעזור לחזק את הכלכלה בישראל.